הנה אני נויסן לוי, אז בריסי שלוים. כיסא של אליהו, למי? למי כיסא של אליהו? לא, לא. מישהו שמניח אותו על הכיסא. אברהם. אברהם. קח את הילד, ולשים אותו פה, על הכיסא. זה הכיסא של אליהו הנביא, זכור לטוב. טוב. שלום וברכה, במענה על הודעתו, אשר נולד להם בן למזל טוב. הנה יהיה רצון מהשם יתברך, שיכניסו לבריתו של אברהם אבינו, וכשם שיכניסו לברית, כן, יכניסו לתורה ולחופה ולמעשים טובים, ויגדלו ביחד עם זוגתו, תחיה מתור החווה. אמר הקדוש ברוך הוא, אבי הבן, שים את הילד, הראש ישר. עוד אחד, עוד אחד. אילן. זה תוספת. זה לא קשור למועל. עזוב את זה עכשיו, עזוב, אחר כך. ארבע פה, וארבע פה חזר. הרגן שלך ביחד, כן? אבי הבן, אתה עושה אותי שליח לעמוד את בנך, כן? איש קודש, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך אוהלו אשר קידשנו למצווה סוף, הציבנו הלאה מילו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך אוהלו אשר קידשנו מיטה וציבנו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו נו, ברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ולאבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל יאיר מנחם מנדל בן אילן דוד ישמרהו ויוסף על הסב ותגל אמו בפרי ביתנה ככתוב ישמר אביך ואמך ותגל יולדתך ונאמר ואבור על העיר ואיך מתבוצסס בין המהיר ואומר לה בין המהיר ואומר לה בין המהיר ונאמר זכר לעולם בריתו דבר ציבה ללב דור אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק וימידי על יעקב לחוק לישראל ברית עולם ונאמר וימול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים עוד עולד נייקי טוב כי לעולם חסדו עוד עולד נייקי טוב כי לעולם חסדו